לכולם. היום אני רוצה להעביר איזושהי הרצאה כזאת, שהאמת שכאילו זה היה איזה משהו שרציתי להעביר לפני איזה שנה וקצת. זה בא גם כן מעולם הזה של הכנסים, שכאילו טסנו בעצם לכנס של סקלר, שסקלר זה כנס שמדבר על סקאלה, ויש שם הרבה דברים כאילו שהיו מאוד מעניינים לדעת, וזה כאילו איזשהו מושג שמאוד בסיסי במרכאות כזה בעולם של סקאלה, שעליו כאילו בנו את כל הספריות האלה של קץ ודברים שהם קצת יותר מורכבים. אז זה משהו שהוא בסיסי בזה, שאני אישית לא הכרתי וחשבתי שזה מגניב, וזה עשה כמה הטמעות בגדול בעולם שלנו בברנד סייפטי. אז בגדול הנושא של ההרצאה זה טייפ קלאסים, מה זה אומר, איזה בעיה זה בא לפתור ומה זה עושה, ובעצם שיטות כאלה ואחרות לפתרון של בעיות שכבר אני אציג. בסדר, לא צריך להבין מה זה טייפ קלאסים, כל זה רק הגדרה היא בתכלס תהיה בסוף, וזה לא מעניין, רק מעניין מה זה בא לפתור. אז כשרק בכלל רציתי לבוא, זה עובד הדבר הזה? רגע. שנייה. סבבה, עבר. אז בגדול, באופן כללי, גם כשנכנסתי בכלל להבין מה זה טייפ קלאסים, אז ההגדרות של זה כאילו איזשהו טייפ קלאס, שזה טייפ סיסטם, של משהו שסופורט אדוק פולומורפיזם, בקיצור, צירוף של מילים שכאילו לי היה קצת פחות ברור, וגם אם אני עכשיו מחפש בגלין או בצ'אט GPT, זה גם הכל כזה כאילו מאוד כזה פורמלי ומאוד לא מובן, בסדר? אז אני כאילו רוצה רגע לא להתמקד בהגדרות, בכלל לא לדבר על זה, ולדבר רגע בכללי איזה בעיה זה בא לפתור. אז בואו נבין רגע מה הבעיה, בסדר? בעולם שלנו. אז בגדול יש לנו כל מיני אפליקציות שבעצם מתקשרות עם הדאטאבייס, קוראות וכותבות, בסדר? זה באופן כללי. עכשיו בשביל בכלל לעשות את זה, במקרה שלנו נגיד זה פיניקס ואירוספייק, אירוספייק זה בעצם ה-Distributed Key Value Storage שלנו, אתם כולכם מכירים, ויש את פיניקס שזה אפליקציה שבתכלס מתקשרת עם אירוספייק, ובסוף צריך לקרוא ולכתוב משם. למה לקרוא ולכתוב? כי בסוף בפיניקס יש לנו איזשהו קייס קלאסים, נכון, שאנחנו משתמשים, כל מיני אובייקטים, שבסוף קוראים אותם מתוך אירוספייק, בסדר? ואנחנו בעצם ממדלים ושומרים את הדאטה, או קוראים או כותבים. ועכשיו השאלה איך לעשות את זה. אז אירוספייק נכון נותנים לנו את ה-underlying client מאחורי הקלעים, שאפשר לבוא SDK כזה, שאפשר לבוא ולהשתמש בו. בתכלס backend platform בעצם יצרו משהו אחר בדיבי, שהוא בעצם מעטפת לאירוספייק קליינט הזה, שבסוף הלינק כאילו פה במצגת זה דיבי אירוספייק ליב, שבסופו של דבר מה שהוא נותן לנו זה איזשהו API סקלאי, שקל בעצם לתקשר עם אפליקציות כמו פיניקס שהן כתובות בסקאלה, ויש עוד לא רק פיניקס, נותן לנו קאשינג על זה, in memory cache שעובד בעצם על אירוספייק, נותנת לנו מטריקות, כמה זמן לקח לנו בעצם להגיע לאירוספייק, לקרוא, לכתוב וכולי, וזה maintainable על ידי אנשים שאם יש לנו איזה feature request בבקאנד פלטפורם שולחים והם מתפעלים את זה, בסדר? זה בגדול מה אירוספייק ליב נותן, בתכלס מה שמעניין אותנו זה יותר הסקאלה API, בסדר? זה מה שיותר מעניין אותנו, אז בסוף הסקאלה API נראה משהו כזה, בסדר? זה הסקאלה API שבעצם כתוב באירוספייק ליב ואותו צריך לממש. אז בעצם בשביל לבוא ובעצם לקרוא רקורדים כמו שאמרתי, אנחנו אגב כאילו בהרצאה אני רוצה רגע להתעסק יותר בקריאה של רקורדים, בסדר? ולא בכתיבה, אז יש פה שתי פונקציות from ו-to, to פחות מעניינת, בואו נתעסק רגע ב-from, אז בעצם צריך לממש את הדבר הזה, from אירוספייק רקורד זה פונקציה שאנחנו צריכים לממש, שמקבלת רקורד, שכבר אני אגע מה זה הדבר הזה, ומחזירה איזשהו פרמטר t, בסדר? רק בשביל להבין את החותמת, אז כאילו הדבר הזה זה בתכלס, הדאטה שיש לנו באירוספייק זה מפה שממפה מ-bin name, לדוגמה BS services, ל-value שזה נגיד אירוספייק ליסט, בסדר? זה כאילו מה שאנחנו מקבלים, כי אנחנו קוראים מתוך אירוספייק, וה-T הזה זה פרמטר שלנו, זה יכול להיות כל מיני משתנים פרימיטיביים, זה יכול להיות קולקשנים, זה יכול להיות קלאסים, זה יכול להיות הרבה דברים, בסדר? אנחנו קוראים אירוספייק וכותבים לזה, זה נראה לי שהרוב פה מכירים, אני חוזר בשביל הבסיס, כבר ניגע בזה, יותר מתקדם. ואירוספייק value זה גם כן מעטפת של אירוספייק ליב, שבתכל'ס זה יכול להיות נגיד אירוספייק נל, זה משהו שאנחנו המצאנו, בסדר? כאילו בסוף זה עוטף משהו שלהם, אבל זה אנחנו, אירוספייק סטרינג, אירוספייק ליסט, אירוספייק ליסט אוף סטרינגס וכולי וכולי,
שכאילו אם אני אחזור רגע לדוגמה הקודמת, פה ספציפית כולם אירוספייק ליסט, כן, אבל זה לא חייב להיות ככה, אוקיי, זה אירוספייק ליסט של אינטים. אז עד לכאן יש איזה שאלות, משהו שלא מובן ברמה הבסיסית, כאילו זה כזה הכנה למה שיש לנו, נראה לי הרוב פה הרי יודעים את זה. סבבה, מגניב. אז אני רוצה רגע לשאול את השאלה איך בתכלס אנחנו יכולים לממש את הפונקציה הזאת, בסדר? אז אם אנחנו נצלול רגע אחורה, שרק התחלנו לפתח את BSPS, אז מימשנו את זה באיזושהי דרך, כבר אני אראה את זה, ונדבר רגע על יתרונות וחסרונות, ואז אני כאילו אציג דרך אחרת שאפשר לעשות את זה. סבבה? אז בואו נסתכל רגע על האימפלמנטציה ועל ה-usage. בואו נתחיל מה-usage כי זה החותמת שבעצם דיברנו עליה. בסדר, אתם רואים? אז יש פה את ה-former spec record, אותה פונקציה שאנחנו בעצם מחזירים profile settings record, זה הקייס שאנחנו עובדים איתו, ואז יש לנו פה מלא פונקציות, בסדר? יש לנו כולם s opt list int, get s opt int, בהתאם בטח למה שהפונקציה מחזירה, נכון? כלומר, אם נסתכל רגע על האימפלמנטציה מאחורי הקלעים, יש לנו פונקציה get s opt int, שהיא עוזרת לנו להחזיר משהו שהוא אינטג'רי, יש לנו get s opt long שמחזיר משהו שהוא long, יש לנו get s opt list of int וכולי וכולי וכולי, כאילו הרבה overloading להרבה פונקציות, בסדר? זה כאילו איך שזה היה קודם, אני לא יודע איך זה, וגם כרגע חלק מהמקומות עדיין משתמשים בזה ככה, כלומר אצלנו. אז אני חוזר על זה, יש לנו פה הרבה פונקציות שאנחנו בעצם הם אלפרים כאלה שעוזרים לנו, זה נקרא translation support, בסדר? זה עוזר לנו בעצם להמיר מרקורד מסוים לאיזשהו value ואנחנו משתמשים בזה אחרי זה, ופה אנחנו בעצם משתמשים בכל מיני חתומות של פונקציות כאלה ואחרות. אני חוזר רגע לשקופיות, ואני רוצה רגע לדבר רגע על איזה בעיות יש בגישה הזאת. בסדר? אז לפני זה רגע אני רק רוצה לענות לשאלות אם יש משהו שמישהו לא הבין על איך זה היה ממומש קודם. מבינים? סבבה? אז בואו נדבר רגע על אישים שקיימים שם. אז קודם כל, אני כבר אומר הכל בסדר כי זה די מובן כאילו מה שזה, יש פה בגדול כמה בעיות. דבר ראשון, מבחינתי זה כל העניין הזה של error handling, כל פונקציה צריך לממש אותה מחדש, ואם יש איזושהי בעיה בטיפוס, אז אני כבר אחזיר לקוד, אני כאילו רק נותן את הרעיונות וכבר נחזיר לקוד ונסתכל על זה עוד פעם, אבל צריך לממש כל הזמן את הלוגיקה הזאת מחדש, אם זה לא מטיפוס מתאים, לזרוק שגיאה. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף טיפוס חדש, נגיד בוליאן, אז אנחנו צריכים לייצר בוליאן, צריכים לעשות פונקציה לליסט של בוליאן אולי לאש, כאילו כל דבר הוא בעצם משוכפל מלא פעמים, וכל המסיים, readability, לוגינג של הדברים, על כל דבר אנחנו עושים לוגינג 1000 פעם, יש כזה מקומות שכאילו, כזה באינטרנט אפשר לדחוף שם את הקוד, ואז הוא אומר לך כמה אחוזים של קוד משוכפל יש לך, אז בוא נגיד שיש שם די הרבה על הדבר הזה. עכשיו, בוא אני רוצה עוד פעם רק לחזור על זה, שנראה רגע את זה מחדש, על מה שדיברנו. אז פה, סתם על אחת הבעיות, כשמישהו עכשיו רוצה להשתמש בעצם בליב, רוצה להשתמש ב-API הזה, אז בעצם צריך להכיר את כל החותמות שיש, יש get s opt list init, get s opt int, ויש עוד מלא פילדים כאלה ואחרים, אז קודם כל הוא צריך להכיר את ה-API, בסדר? יש פה איזה קאפלינג עם זה, זה אחד. שתיים, כמה קוד משוכפל יש פה, get s opt int, אם אני לא מטיפוס spike integer לדוגמה, תזרוק שגיאה, ופה תזרוק שגיאה כזאת, ופה יש פעמיים, צריך לזרוק שגיאה, כי אם אני לא מליסט, אז לזרוק, ואז אם אני לא אינט, אז גם לזרוק לדוגמה. אז זה בגדול היה המצב, אבל זה עבד טוב, כאילו זה עבד סבבה, כאילו היינו משכפלים וזה היה בסוף עובד, אבל כאילו זה הסיפור. ועכשיו כאילו מתישהו בכנס הזה היה איזה נקודה שכאילו היה את כל הנושא הזה של טייפ קלאסים, whatever, שזה משהו שבא לפתור איזה משהו, אבל בסוף זה בא לפתור את הבעיות האלה, בסדר? את הבעיות של מה שאני מציג כאן. אז לפני שאני בכלל אומר מה זה עוד פעם טייפ קלאסים וכל זה, אני רוצה רגע להראות איך אפשר לממש את זה בכלל בדרך שונה. סבבה? אז וזה איך שזה ממש אצלנו בתכלס בברין סייפטי, אז
אז האמת שחשבתי איך אפשר לעשות את זה בדרך סבבה, וחשבתי פשוט אולי כאילו לכתוב את זה ביחד איתכם כזה, בסדר? שזה כזה יזרום ונראה איך זה מתקדם. אז מה שרציתי להתחיל, יש פה בעצם איזשהו ברנץ' שאני עובד עליו, וכאילו קצת מזערתי את זה. אז בגדול ביוסאג' יש איזשהו פרופיל סטינגס, אנחנו רוצים בעצם, זה האפליקציה שלנו, בסדר? בתכלס. אנחנו רוצים לבוא וכאילו להתחיל את הדבר הזה, להתחיל את הפרופיל סטינגס. אז איך שזה עובד כרגע בשיטה הישנה, יש פה בעצם מממשים את הפונקציה הזאת, שהחותמת היא תמיד תישאר אותה חותמת כי אין מה לעשות, השאלה זה המימוש, אז פה אנחנו מייצרים פרופיל סטינגס עם כל מיני, יש לנו 4 פונקציות, transform opt long, transform opt string, list of long ו-list of strings וכולי, והמימוש שלהם הוא מאוד פשוט, בסדר? זה מה שהיה קודם, ממש קופי פסטה. אז עכשיו אני רוצה רגע לעשות בדרך שונה, בסדר? אז הבעיה הראשונה שרציתי לפתור בתכלס זה בכלל להעיף פה את כל הפונקציות האלה ולא להכיר אותם, ובתכלס להשתמש רק בפונקציה אחת שנקראת transfer opt, אוקיי? זה הכל, ומאחורי הקלעים פה להשתמש בזה, ושכולם איכשהו הוא ידע להעביר לשדות המתאימים, בסדר? שאני בתור קונסיומר לא אצטרך בכלל להתעסק עם הדברים האלה. אז בואו נתחיל. אז בשביל לעשות את זה אני רוצה להגדיר איזושהי התנהגות, כלומר אני צריך דבר ראשון, בגלל שכל אחד מהשדות האלו בעצם איזשהו פרמטר כזה או אחר, אז החותמת של הפונקציה צריך להיות משהו גנרי, משהו בסגנון הזה. כשאנחנו עושים את זה ככה, קודם זה לא יתקמפל, נכון? פה, כאילו בצד של הקונסיומר, כאילו יש פה כאילו כל מיני, אחד רוצה לונג, אחד סטרינג, אחד whatever, עשיתי ככה, בסדר? כאילו אני באולד פשן, בסדר? אז זהו יותר טוב? פיקס, תודה. אז רגע, אז מה אני הולך? אז זה כאן. אז טרנספורם אופט בגדול עובד עם פרמטרים, בסדר? ועכשיו השאלה איך אנחנו מממשים את הדברים האלה. אז אני רוצה, רגע, שתזרמו איתי, ואני רוצה להגדיר איזשהו טרייט חדש, שנקרא Aerospike value decoder, שהוא מקבל איזשהו פרמטר t, ויש לו פונקציה שנקראת decode, היא מקבלת value, ומחזירה פרמטר t. ואני רוצה שבחותמת של הפונקציה, היא תקבל את הדבר הזה. אז בוא נקרא לזה decoder או Aerospike value decoder שמקבל פרמטר t, ואז נניח והפונקציה הזאת ממומשת איכשהו, אפשר פשוט לעשות פה נקודה map decoder נקודה decode. ועכשיו הדבר הזה מתקמפל, בסדר? כאילו מה זה מתקמפל? כאילו כביכול הפונקציונליות עובדת, רק חסר לממש את הדברים האלה. ומה שכן הוא אומר אין לנו פה בעצם, בוא נעשה לי ככה, הנה missing argument לדבר הזה, בסדר? כי צריך לספק את זה. אז עכשיו בואו נספק את זה רגע, אני רוצה רגע לספק את זה ל4 שדות. אז נניח בסקופ הזה אני יכול להגדיר משהו שנקרא, נגיד יש לנו טיפוס long, בסדר? אז long decoder שהוא בעצם Aerospike value decoder מטיפוס long, והוא יממש את זה. עכשיו איך נממש את זה? בסדר? אנחנו רוצים להעביר מ-Aerospike value ל-long, זה המטרה, נכון? אז אנחנו עושים value match, הנה הוא כבר משלים לי. value match, אם אני מטיפוס Aerospike integer מטיפוס long, תחזיר את ה-long, כאילו לא מטיפוס long, זה פשוט, מאחורי הקלעים זה פשוט long, בסדר? מגניב. עכשיו, אפשר לספק לו את זה פה, בואו נספק לו את זה. ניתן translation support, נקודה, long decoder. פצע. עכשיו נעבור להבא. בואו נעשה, בטח זה השלים עם ה-chat GPT הזה, אבל string decoder, פצע, הנה השלים, זה פורמט. יפה, ניתן לו את זה גם. string decoder, והוא לא הביא את זה ככה, אז אנחנו נבוא ונרשום לו פה. רגע. סבבה, string decoder נראה שהוא כתב את זה נכון, קבל Aerospike value, מחזיר string, ואם הוא מטיפוס Aerospike string, אז תחזיר את הסטרינג. זה סבבה? עכשיו מה שנשאר לנו זה למלא את הליסטים. אז אם אתם זוכרים, קודם היה 2 פונקציות, נכון? אחד לליסט של סטרינגים, ואחד לליסט של לונגים. אז עכשיו מה שאפשר לבוא ולעשות, אפשר כאילו להגדיר משהו יותר גנרי, בסדר? שפשוט עושה טרנספורמציה לליסט.
של איזשהו פרמטר t, בסדר? באופן כללי. אז אפשר לעשות ככה, def list decoder, למה def ולא val כבר ניגע בזה, שמקבל איזשהו פרמטר t, הנה הוא ממש הציע לי את זה, list, ונעבור רגע לפונקציה של מה שהוא מציע. list decoder, הוא מקבל איזשהו פרמטר t, והוא מקבל עוד פרמטר של decoder, סבבה? שהדיקוד הזה זה כאילו לאיברים הפנימיים של הליסט, אם זה ליסט של ליסטים אתה מקבל דיקודר של איך קוראים לזה? של t שזה אלון, כן. ואז מה שהוא עושה בדיקוד, אם הvalue מטיפוס אירוספייק ליסט, אז על כל אחד מהם אני עושה דיקוד, סבבה. אז עכשיו רק מה שצריך זה בעצם למלא אותם, אז בואו נעשה translate support נקודה list decoder, והוא מקבל long decoder. רגע פה כל ה-ID פה קופץ לי, יפה, והדבר הזה מתקמפל ועובד. עכשיו אני רק רוצה קצת לעשות קצת adjustmentים קטנים כזה לקוד שכאילו קצת יהיה יותר יפה, כי בתכלס מה יש לנו פה? אחד, יש לנו פה בעיה שאני בתור קונסיומר צריך לתת לו איזה משהו שנקרא decoder שאלוהים יעזור לי מה זה, בתכלס אני לא רוצה להכיר את זה, אז בשביל זה יש בסקאלה יש את כל האימפליסיטים. עכשיו בתכלס צריך לדעת מתי להתעסק עם אימפליסיט ומתי לא, פה זה נגיד use case טוב, כשאנחנו רוצים בעצם, יש איזה אינטרנל של הליב שנדרש, שבתכלס אנחנו לא צריכים לדעת עליו, כמו לדוגמה execution context, נכון? בעולם של פיוטשרים, לא מעניין אותנו בעצם מה זה אומר, זה עובר מאחורי הקלעים, ואם אנחנו רוצים לעשות adjustments אפשר לעשות את זה. אז אני רוצה לתת פה אימפליסיט כאן, ואני רוצה לתת גם אימפליסיט פה, ואת כל אלה אני רוצה להגדיר אימפליסיטים, את כל ה-value שזה 2, ואז מה שקורה אני יכול בעצם להעיף את זה. כן. זהו, ועכשיו זה עובד יופי. אז עכשיו כאילו מה שעשינו, בעצם אני הגענו למטרה אחת שלא הייתה קודם, שעכשיו בתור קונסיומר, ה-API הוא מאוד נוח, בסדר? עכשיו, בגלל שהדבר הזה לא פרטי, אז אם נניח אנחנו דוחפים את זה ללי בכלל של אירוספייק וזה וזה וזה, תמיד אפשר לעשות לזה extension. עכשיו יש לנו איזה case class של איזה קטגוריה, content category, whatever, לא משנה מה, אפשר לעשות לזה extend ולייצר לנו איזשהו דיקודר משל עצמי, ובעצם או לשים את זה בליבה משותף לכולם, או whatever. אבל זה מה שזה נותן כרגע. מה שאני רואה קצת כאילו אם אפשר לשפר את זה, זה שיש לנו פה מלא קוד שהוא קופי פסטה קצת, כאילו בסוף יש פה עדיין קצת קטע משוכפל, אז אני רוצה לעשות איזה משהו אחר. אני רוצה רגע, אנחנו בסוף, איך אנחנו יכולים לחשוב על הדבר הזה, בסוף כל אחד מהאלה, מהדיקודרים, מה ההבדל ביניהם, זה בתכלס הפונקציה שמעבירה מ-Aerospike value לאיזשהו T, זה הכל, זה ההבדל, זה הלוגיקה, והמעטפת פה של האנדלינג של האירו היא קומונלית, מסכימים? אז איך אפשר לעשות את זה? אז אני עושה איזשהו private בתוך אותו סקופ, בסדר? שנקרא instance, מקבל את פרמטר T, ואני רוצה לקבל את הלוג'יק inside, בסדר? אם הלוגיקה מעבירה מ-Aerospike value ל-T, ואני רוצה להחזיר Aerospike value decoder, כבר אני אגע בזה וכבר אני אראה איך זה עוזר, בסדר? אבל זה בגדול, וזה נראה ככה, סבבה? עכשיו מה שאני יכול לעשות, אני יכול בעצם לבוא ולשנות אצל כולם פה, לדוגמה בוא נעשה ככה, במקום כל הקוד הזה, Aerospike long, מה שאני צריך לתת לו את הפונקציה, נכון? את הלוגיקה, אז אני יכול לעשות את זה ככה, זהו, זה כל הקוד הזה. עכשיו נעשה פה אותו דבר, מה זה, מה רוצה ממני? סבבה, אז קצת אני מפשט, כאילו קצת מוריד כזה את הקוד, שיהיה קצת יותר כאילו כזה קריא, ובתכלס רק דבר אחד קצת פייק ניוז, זה בתכלס אין לנו פה את המנגנון של האירור הנדלינג, בסוף אנחנו רוצים לעשות משהו כאילו סוג של גנרי, שמצד אחד קל להשתמש, מצד שני תמיד אין שגיאות, אז מה שאפשר לעשות פה, אפשר לעשות ככה, להשתמש בטריי, לעשות טריי על הלוגיקה הזאת, כי היא יכולה להיכשל, ה-as instance off, לא זה בזה שלהם, אבל הוא יכול לזרוק שגיאה, בסדר?
אז אנחנו עושים ככה, עושים עליו match, אם זה איזשהו exception, אז אפשר לעשות פה מטריקות, אפשר לעשות פה לוגינג, אפשר לעשות פה whatever, סתם בשביל העניין אני אעשה ככה, ואם הוא ממש יהיה נחמד אצלי, תשלים לי, יאללה. וואלה השלים. ואצלי זה translation support. יאללה, סבבה? ואם לא, אז תחזיר את ה-value. אז קודם כל, אפשר להגיד שהלונג דיקודר הזה, לא משנה גם אם אנחנו נממש, גם אם לא, הדבר הזה הוא safe, נכון? הוא לא ישפיע עכשיו על פילדים אחרים, כלומר במקרה הגרוע, כאילו הוא לא safe כי אני זורק פה את השגיאה, אבל אם הייתי זורק את השגיאה, נגיד הייתי עושה get transform safe, אז זה היה כאילו safe, בסדר? סבבה. עכשיו את הליסט דיקודר, בוא נעשה גם, רק בשביל העניין, אינסטנס של ליסט של T, ואז case aerospike list, זהו. ככה זה נראה, כאילו צמצמנו את הקוד, ובעצם עשינו פה איזה פאטרן כזה או אחר, שבסוף מה שהוא נתן לנו, רגע יש לי מצגת, בשביל זה עשיתי עם זה משהו, רגע לא, אז רגע נחזור כזה ככה, אני רוצה רגע פשוט חשוב רגע שנדבר רגע על הדברים שהם כאילו עזרו לנו, אז בתכלס בתור קונסיומר זה עזר לנו עם API יחיד, נכון? סבבה, עזר לנו עם זה שכאילו יש לנו קוד שהוא יחסית בטוח, נכון? הכל בטראי פה, כאילו בחינם, הורדנו את הכמות קוד, הלוגיקה היא מאוד כאילו סטריקט, מאוד מבינים איפה הלוגיקה נמצאת, בתכלס עוד כל מיני חרטוטים, אבל כאילו בתכלס זה בעיקר, בסדר? אז עכשיו אני רוצה רגע לחזור לטייפ קלאסים ובכלל לדבר על זה, אז ההגדרה של טייפ קלאס היה הדבר הזה, נכון? כאילו הטייפ סיסטם, שטייפ סיסטם אפשר להבין, זה משהו שעובד על מערכת הטייפים שלנו, נכון? ובסוף תומכת באדוק פולימורפיזם, אז מה שיש פה, יש פה בתכלס עשינו איזשהו אדוק, אדוק זה כאילו הוספה לפונקציה מחוץ לפרמטרים שלה, זה האדוק הזה, שבתכלס ההדוק זה כאילו, אדוקי, לא יודע איך לזה, אדוקי, שבסוף זה נותן לנו עוד פונקציונלית שאפשר להשתמש בה פה. ופולימורפיזם, שפולימורפיזם זה פשוט עובד על טיפוסים שונים, בסדר? אז טייפ קלאסים זה פשוט אדוק, התנהגות נוספת שאנחנו נותנים, שעובדת על כמה טיפוסים שונים. שאלות על הדוגמה הזאת, משהו? מה זה בדוגמה הקודמת? כל הפרוצדורות. בדוגמה הקודמת לא היינו צריכים לעשות try. מה זה hide? כשהכנסנו את ה-as instance of, כן. זה קצת איבד בגנריות לדעתי, או ש... אז אפשר, אז זה קודם כל אחד זה בשביל הדוגמה, בסדר? כי אפשר לעשות בדרכים קצת יותר כאילו נכונות בוא נגיד, ולא להשתמש באיזה instance of שזה קצת פחות פרקטיס טוב, אבל גם אם אנחנו נשתמש בזה, בסוף זה כן, אין עם זה כאילו, אתה יודע, כאילו גם אם אנחנו מחליטים להשתמש בזה, הלוגיקה כתובה במקום אחד כאילו פשוט, כאילו אנחנו רוצים לתרגם את ה-value, לתקבל משהו אחר ולעשות טרנספורמציה, אבל אפשר לעשות את זה בדרכים יותר טובות, בסדר? פשוט זה רק בשביל הדמו. עוד שאלות? כן. אני יכול לחזור גם על השאלה, אני לא נראה כולם עשו בטיחות. אמרת מקודם לגבי הליסט שהוא def ולא val, זה בגלל שהוא גנרי ואי אפשר לעשות val גנרי? אז יפה, שאלה טובה, בסדר? באמת לא נגעתי בזה, שתי הדקודרים האלה הם ואלים, למה? כי אנחנו יודעים מה הטיפוס שלהם בזמן כאילו קומפילציה כביכול, פה זה כאילו רק אפשר גם את זה לפתור, אבל בתכל'ס זה דף כי אנחנו בעצם רוצים לקבל פרמטר t, בסדר? אפשר להשתמש בזה כאילו כוואל שזה פונקציה, אתה מבין מה אני אומר? בשביל שכאילו לא לחשב את זה כל הזמן 1000 פעם, אבל שהוא בתכל'ס פונקציה, אבל אנחנו צריכים לקבל פרמטר שהוא גנרי, ולכן זה דף פה בדוגמה הזאת. אוקיי, סבבה. עוד שאלות? סבבה, מגניב. אז רגע, אז עכשיו בוא נראה איך זה נראה אצלנו, בסדר? כאילו זה בגדול, לא יודע אם זה במיין ברנץ', כאילו זה במיין ברנץ' שזה, אני לא יודע אם זה הגרסה שלקוחה, אבל אני רוצה רגע להראות את האימפלמנטציה ואת ה-usage. אז ב-usage, כבר זה יטען, אם אתם לא רואים אני אגדיל,
אז פה כולם משתמשים באותה פונקציה, הטיפוסים זה סתם בשביל כאילו הנוחות של הקריאה, לא חייב לתת אותם כמו שראיתם בדוגמה, זה אחד. שתיים, המימוש זה אותו דבר, יש לנו פה מלא כאלה, identity, long, int, byte, strong, short, boolean, string, whatever, UID וכולי וכולי וכולי. ואגב, נקודה שמעניינת להגיד, שימו לב שהגדרנו פה 3 דיקודרים, הגדרנו דיקודר ללונג, הגדרנו דיקודר לסטרינג ואחד לליסט, אבל לא היינו צריכים 4, נכון? כי הם כאילו, אם אנחנו יודעים לסטרינג וללונג, אז אנחנו יודעים גם לליסט של סטרינג ולונג ולא של סטרינג של, הבנתם? אם אנחנו יודעים לעשות לליסט גנרי, אז זה גם חוסך לנו בקומפוזיציה, במורכבות. טוב, מגניב. אז עכשיו, ככה זה נראה אצלנו, אז זה חסך הרבה קוד, אם אתם זוכרים, זה פשוט חסך לנו הרבה קוד, ואני רוצה רגע, טוב, improved, אז אני שם טבעי, אני לא יודע אם אתם מסכימים, אבל בעיניי זה טוב לשקופית שזה נראה שזה ירוק, ובתכלס, זה כן מנע, בוא נגיד ככה, קוד דופליקיישן, יש לנו פחות קוד, נכון? אירו הנדלינג, אין לנו עכשיו, יש לנו, כאילו, יש לנו גונרת שמובטחת על אירו הנדלינג באופן כללי. לוגינג, הכל במקום אחד, תמיד יש לנו אחידות, אפשר להבין מאיפה כל דבר מגיע, readability, כל הדברים זה מאוד הצטמצם, ומאוד קל להוסיף טיפוסים חדשים. מסכימים עם זה? סבבה, ומה שחשוב, אחד זה קודם כל בקומפייל טיים, בסדר? בניגוד לפתרונות אחרים זה בקומפייל טיים, אנחנו יכולים לדעת אם חסר לנו דיקודר למשהו, זה חשוב. אנחנו יכולים לעשות קומפלקס טייפס, שזה בטח ליסט של סטרינגים, ליסט של אינטים, ליסט של סטרינגים, הכל בחינם, כל עוד אנחנו יודעים לעשות, זה עוד יתרון. ותכלס אני רוצה רגע לדבר על יתרון שהוא קצת יותר מעניין מבחינתי, שזה הדיקאפלינג בין הדאטה לאימפלמנטציה, ולמה זה חשוב, אז בואו נדבר מה זה אומר בכלל. דיקאפלינג בין דאטה לבין לוגיקה. טוב. זה בשביל להדגיש. אז בגדול, יש לנו פה את הדאטה קלאס, אם נסתכל על הדאטה קלאס, אז זה כאילו הדאטאות, בסדר, יש לו לונג, יש לו סטרינג, יש לו זה, אבל בסוף זה רק דאטה, אין פה לוגיקה, אין פה אימפלמנטציה, אין פה שום דבר, אין פה אקסטנשן, הכל רגיל, ויש את הלוגיקה עצמה שזה האימפלמנטציה, שזה כל החברים האלה, נגיד של סטרונג, אנחנו כאילו הפרדנו ביניהם. מה זה הפרדנו? יש פה את הדאטה קלאס במקום אחד, ויש פה את ההתנהגות של הדיקודר, אם אנחנו רוצים לקרוא מאירוספייק עם השדות האלה. מסכימים שזה מופרד? סבבה. אז עכשיו יש את כל העולם הזה של דיקאפלינג, ולמה זה חשוב ולמה זה עוזר. אני אגיד אולי, בכל מבלבל את המוח, אני אגיד אולי איזה use case אצלנו בברנד סייפטי זה ממש היה חשוב לנו, ומשם תגזרו, אבל בגדול אנחנו עכשיו עבדנו על איזשהו פרויקט בברנד סייפטי, ובואו נתחיל בעצם ממה שהיה לנו קיים. יש לנו סרוויס שמקבל REST APIs, בסדר? ובסוף חלק מה-API שלו זה איזשהו אובייקט שנקרא metadata, יש לו את מה שה-TPS שלח, או impression ID, enable diva, כל מיני בלבולים כאלה ואחרים, אבל אנחנו בתור אפליקציה מעוניין אותנו לדעת איזה פלייבור זה. למה? כי אנחנו עושים לוגיקות שונות על פלייבורים שונים, בסדר? אם זה עכשיו בלוקינג אנחנו עושים משהו אחד, אם זה בלוקינג queries עושים משהו שונה, ואם זה מוניטורינג עושים משהו אחר, סבבה? מה שאתם שמים לב שבתכלס פה גם הדאטה וגם האימפלמנטציה היא ביחד, נכון? כאילו יש את הדאטה ויש עוד איזושהי פונקציה של אימפלמנטציה, וזה פגש אותנו שעכשיו אנחנו ב-BSPS היינו כותבים רק, היינו מקבלים ריקווסטים רק ב-HTTP ואז זה היה קל, בסדר? כאילו פשוט היינו, זה היה ככה. עכשיו אנחנו מקבלים גם מ-HTTP וגם מ-gRPC. gRPC זה משהו של פרוטופיילס או whatever שמג'נרט איזשהו case class, אבל בסוף היינו צריכים לנהל שתי case classים, case class ל-gRPC ו-case class ל-HTTP. ואז אמרנו, רגע, למה אנחנו בכלל צריכים 2? זה אותו API, למה צריך? אז בואו נאחד. אבל כשחשבנו על לאחד, אמרנו, רגע, אבל יש פה לוגיקה איך נאחד, כאילו איך נעשה את זה בצורה כזאת. לדוגמה, אנחנו רוצים שיהיה לנו איזה פרוטופייל, שיג'נרט לנו את הקונטרקט, יג'נרט לנו את ה-HTTP case class, פשוט יג'נרט לנו. אבל הוא לא יכול לג'נרט לנו את הלוגיקה הזאת, נכון? הוא יכול לג'נרט רק שדות. אז הגענו לאיזשהו מצב בעייתי. למה? כי הדיזיין מלכתחילה היה בעייתי, כאילו עשינו קאפלינג בין
בין דאטה לאימפלמנטציה, בסדר? אז עכשיו אני רוצה רגע ללכת צעד אחורה, שכאילו לשכוח רגע מהדוגמה שדיברנו קודם, ולדבר בכלל, טייפ קלאסים הבנו מה זה, בסדר? זה האד-הוק פולימורפיזם הזה שעושה מה שאמרנו, ויש גרסה של OOP. אז אם נסתכל רגע על טייפ קלאסים, יש לנו פה כל מיני התנהגויות, לדוגמה serializable, לדוגמה equal, לדוגמה aerospike value decoder, ש-aerospike value decoder עובר עד A, על B, על C, מגדירים שממש מה אנחנו יודעים לעבוד עליהם, וככה זה נראה. Object Oriented נראה משהו כזה, יש לנו איזשהו קלאס, שיורש נגיד הוא serializable, אפשר גם לעשות לו איזשהו aerospike value decoder, אפשר לעשות לו hash, printable, whatever, זה נראה קצת יותר בצורה הזאת, בסדר? ועכשיו נראה איך בעצם OOP וטייפ קלאסים פותרים בעיות שונות, ובעצם איך אנחנו נקבל את ההפרדה הזאת. בסוף המהות היא רגע לקבל את ההפרדה בשביל שיהיה אפשר לעשות דברים כאלה ואחרים. אגב, אפשר לעשות את זה לא רק בטייפ קלאסים את ההפרדות האלה, אפשר לעשות באקסטנשן, מתוד, אפשר לעשות בהרבה דברים, אבל אני רוצה רגע להסביר למה הטייפ קלאסים גם פותר את הבעיה הזאת, וזה חשוב. אז בואו נסתכל רגע על איזושהי בעיה כללית, יש כל מיני שטח של כל מיני צורות, בסדר, שמתישהו זכרנו בעל פה, ואנחנו רוצים, בסוף יש לנו כל מיני צורות, ואנחנו רוצים לחשב את השטח שלהם, בסדר, אם זה נגיד מעגל, אז יש פה זה מה הנוסחה לשטח של מעגל, ואם זה עכשיו ריקטנגל, פה חבר שלנו זה, אז יש גם לא יש איזשהו נוסחת שטח משלו, ואנחנו רוצים לפתור את זה. אז בואו נתחיל בגרסה אובייקט אוריינטד הרגילה שכולם מכירים, בסדר, שלמדו בזה, במדמח, יש טרייט, abstract class, whatever, שנקרא shape, שהוא יודע לחשב שטח של צורה, בסדר, יש לו area, מחזיר דאבל, ואז יש פה אימפלמנטציה של סירקל, שעושה extend לשייפ, ומחשבת את זה, וכנ"ל גם בריקטנגל, ואז נגיד יש איזושהי פונקציה גנרית, שבסוף מקבלת שייפ, וצריכה להדפיס פשוט איך זה נקרא, את השטח שלה. הדוגמה הזאת היא מובנת? סבבה, אז בגדול סתם זה, אתם רואים שאימפלמנטציה והדאטה נמצא ביחד, נכון? הם מעורבבים, כמו מה שהיה לנו קודם, כמו שהבאתי בדוגמה הזאת. אז איך זה נראה בטייפ קלאסים? אז אני כאילו מאמלק את זה, בסדר? איך זה נראה בטייפ קלאסים? כבר אני הבאתי הרי כאילו ספוילר על זה, הדאטה ואימפלמנטציה לא נמצאים ביחד. אז בגדול זה נראה ככה, יש פה בעצם את הטרייט הזה, כמו שהיה לנו קודם aerospike value decoder, פשוט טרייט שיודע לקבל איזושהי צורה ויודעת לחשב את השטח על זה. ויש פה את השתי דאטה קלאסים האלה, סרקל ורקטנגל, שהם לא קשורים. ואז יש שתי אימפלמנטציות שיודעות בעצם לחשב את השטח, שהם בנפרד. כלומר יש את השטח, יש את האימפלמנטציות בצד. ואז יש את הפונקציה הגנרית, shape, מקבלת צורה, מקבלת אימפליסיט לאיזשהו אימפלמנטציה, ופשוט עושה את האימפלמנטציה על ה-shape. שבסוף מאחורי הקלעים ה-API לא השתנה. אבל מה שקיבלנו פה זה קיבלנו פה את ההפרדה הזאת. וההפרדה הזאת זה טוב כי זה תפס אותנו בכל מיני מקומות, ובכללי כאילו לשים כזה הפרדה בין דאטה לאימפלמנטציה זה משהו שהוא חשוב. שאלות על הדוגמה הזאת? לא, אין שאלות. סבבה? אז בגדול מכאן זה כזה יותר כזה summary, אז בגדול רק הדוגמה הקודמת, תכלס אני רק אגיד שזה לא רעיון שלי, נתקלתי בזה באיזה מדיום בלוג פוסט שלפעמים קורה, והדוגמאות משם, קופי פסטה לגמרי, אבל זה היה נחמד כזה להביא את זה לפה. ואני רוצה לדבר רגע על הטייפ קלאסים שהבנו מה ההגדרה שלהם קודם, נכון, פולימורפיזם, מה זה נותן? אז זה נותן לעשות קומפלקס לכל מיני הנדל לקומפלקס טייפס, ליסט, מפ, כל השטויות האלה. הוא נותן, לא דיברתי על זה, אבל נניח אנחנו רוצים לעשות שייפ, נגיד יש לנו את השייפ הזה, ונניח היפותטית היה אפשר לעשות שייפ לא יודע, לאינט, סתם, או נגיד לסרלז, אנחנו רוצים לסרלז אינט. אז אם נגיד היינו מגדירים טרייט שנקרא serializable, איך אנחנו עושים סרלוז לאינט? אינט צריך לעשות אקסטנס לסריאליזבל, אבל אינט אי אפשר לעשות אקסטנס לסריאליזבל, אינט הוא חלק מהג'אווה פאקג'.
אז בכלל זה לא, ה-OOP הזה כאילו לא בכלל לא ולידי בדוגמה של primitive types, בסדר? אז כאילו אנחנו יכולים להוסיף עוד לוגיקות על דברים שמחוץ לסקופ שלנו, compile time check, בסדר, without changing the interface, שזה גם חשוב, זה גם breaking change, כאילו זה דברים שאפשר לשנות את הלוגיקה בצורה הזה, easy to extend, ויש עוד משהו כזה טיזר, יש משהו שנקרא lows, זה משהו שיותר כזה בקץ וכל החבר'ה שמסביב, שבסוף אפשר להגדיר נגיד משהו שנקרא איזומורפיק או whatever, decode על encode צריך להיות אותו תוצאה, ואז מאחורי הקלעים אפשר לייצר טסט גנרי שיודע לרוץ על כל הפרמוטציות האפשריות ולבדוק שאינקוד על דיקוד יוצא אותו דבר, ואז גם לא צריך לכתוב טסטים בתכלס, בסדר? כאילו כתבנו פעם אחת, הוספנו עכשיו דיקודו, לא צריך לכתוב לו טסט, הטסט הזה כבר קיים, אז זה נגיד גם איזה משהו אפשר לקרוא על זה, אז מה, what next, בסדר? אז בגדול כאילו מה שאני ראיתי מזה, זה דבר ראשון יש לנו את כל האימפלימנטציה הזאת, אני יודע שבדיבי משתמשים באירוספייק ליב הזה לא מעט, וזה בדרך כלל משתמשים בשיטה הישנה של האוברלואודינג, אז נגיד יכול להיות נחמד פשוט אם ניקח את הקוד שלנו נדחוף את זה רגע לפיניקס ליב, בבקאנד, לא לפיניקס ליב, לאירוספייק ליב, ופשוט כולם יקבלו את זה חינם, לא יצטרכו לממש את זה 1000 פעם, בסדר? כאילו, אז כבר זה מוריד קוד אצל כמה צוותים שמשתמשים בזה. 2, תכל'ס זה טיזינג, כי כאילו בסוף אנחנו, מה שאנחנו עושים עכשיו זה נחמד, ככה זה נראה, הקייס קלאס שלנו, אנחנו מקבלים, אנחנו צריכים להשתמש טרנספורם אופטו על כולם, אבל תכל'ס, אין באמת סיבה אם תחשבו על זה קצת יותר לעומק, ספריות נגיד כמו SDK'ים של MongoDB וכל מיני דברים כאלה, הם לא עובדים ככה, הם יודעים לסרלז ממש קייס קלאסים, אז כאילו אני רואה את זה בעתיד, בכלל משהו בצורה כזאתי, טרנספורם על ממש על קייס קלאס, כשמאחורי הקלעים, איך שהם מממשים את זה, זה על ידי מקרואים, שבגלל שהכל אימפליסיט והכל קומפייל טיים, הם יודעים בקומפייל טיים למצוא את כל האימפליסיטים שצריכים, ולבנות את הקייס קלאס בעצמם, הם לא צריכים אותנו שיעשו את זה, שנעשה את זה, נכון? כאילו אין סיבה שנכתוב את זה, אפשר לכתוב קוד שרץ בקומפייל טיים, שיודע לעשות את זה בעצמך, אז סתם תחשבו על זה, זה גם איזה משהו שהוא מגניב, אז בכלל לעשות סרלוז לקייס קלאסים, למה לא עשיתי את זה? אז זהו, אז גם לא דחפתי את זה לאירוספייק ליב, עכשיו זה בתהליכים, עכשיו רק העברתי את ההרצאה, כן, ואחרי זה זה ייקח, אבל אגב לכתוב מקרואים, אנחנו יש לנו מקרואים בברין סייפטי, בסדר? ולכתוב את זה זה סופר פשוט, עכשיו עם כל העולם הזה של ה-AI וזה, הדברים האלה באמת סופר פשוטים, כאילו ממש ברמה של אפשר להכניס את זה למה מותר לגלין, ואז בגלין הוא פשוט מוציא ממש את האוטפוט של מה שצריך לעשות, זה באמת ממש פשוט, לא אז בוודאי יש, כן, אז את צודקת, וכשאני רציתי לדעת איך אנחנו עושים את זה, אז הלכתי לספריות נגיד כמו MongoDB, שיש להם את ה-API הזה, ובדקתי איך זה אצלם, ואצלם זה ממש על ידי מקרואים, אז אני חושב שבפן הזה כנראה שיש סיבות להשתמש בזה, אני לא מומחה למקרואים, אין לי מושג, אבל ראיתי, מה שאני מכיר מספריות שונות, אז זה הבא, אגב זה what next ברעיון, לא חייב כלום, הלאה זה תכלס כאילו זה בשבילי הספתח בכלל להבין לאיך עובדים ספריות קצת יותר מורכבות, קץ אפקט, זיו וכל החברים שם, לא יודע אם יש לנו use cases להשתמש בהם, לפעמים לא צריך באמת להשתמש בזה אם אין לזה use case אמיתי, אבל אני בתור כאילו צבי אז זה נחמד להכיר עוד קצת טכנולוגיות, וזה ממש הבסיס, כי בסוף זה שפות מאוד דקלרטיביות, אתה רק יש את כל הלוגיקה, יש את כל הדאטה, אבל האימפלמנטציה רק משתנה, שזה מה שאמרתי קודם, הדיקאפל בין הדאטה לאימפלמנטציה. זהו בתכלס, אם יש לכם שאלות, אשמח לענות. מישהו משהו? שאלה מהבית. סבבה, אז תודה לכולם. יש שאלה, רגע. שאלה מהבית. ספי, כן. כן, אחלה, קודם כל היה מאוד יפה. רציתי לדעת אם במקרה, אתה יודע אם בסקאלה 3 יש תמיכה של השפה בטייפ קלאסס, שמפשטת את השימוש באימפליסיטס? אני יודע שאני נותן כבר זה שאני לא יודע יותר מדי על סקאלה 3, אני כן יודע שהאימפליסיטים, יש תמיכה שונה, אימפליסיט הוא כבר לא אימפליסיט, זה כבר יהיה 4 מילות שמורות שונות, אז using וכאלה, אז בעצם
בסקאלה 3 זה פשוט בגלל שאימפליסיט היה כאילו משהו גם שהוא bad practice, נכון, לפעמים שווה להשתמש, לפעמים לא שווה להשתמש, אז פשוט החליפו את זה למלא מילות שונות, כמו using, אז זה פשוט היה משתנה ל-using, ויש תמיכה בסקאלה 3 לזה, בפורמט הנוכחי, אם שיפרו את זה עוד יותר אני לא יודע להגיד. אוקיי, עניתי לך? כן, תודה. בכיף. עוד שאלות? יאללה, סגור, מגניב. תודה לכולם.